הלילה זה הלילה האחרון במסע שלי לארץ, דרשה אחרונה. מחר יש לנו סמינר בירושלים, וביום ראשון אני חוזר לניו יורק. אז זה אומר, אומרים, הכל הולך אחר החיתום. אני מקווה שיהיה חיתום טוב במסע הזה. שנה וחצי של איסורים ומידת הדין, והיה נראה כביכול שהנה השתחררנו, יצאנו ממצרים, והקדוש ברוך הוא עשה לנו פרסה, החזיר אותנו לנקודת ההתחלה, ולדאבוננו, לצערנו, ייתכן שגם הולך להיות יותר גרוע ממה שהיה. באמת, אם נחשוב על זה, אם בורא עולם מביא לאדם מכה, נותן לו סתירה, הוא נופל, הוא קם, מתאושש, חוזר לשגרה. עוד פעם נותן לו סתירה, עוד פעם נופל, קם. אחרי כמה סתירות, האדם היה צריך כבר להבין, משהו פה לא בסדר, לא. שמענו אין סוף פוליטיקאים בנושא, אין סוף. בלי סוף, מדברים ומפטפטים ובלחד, הם בולבלים, הם לא יודעים מה לעשות. ואחד לא שם את האצבע שלו על השורש של הבעיה. כולם מדברים על מסכות, על בידודים, על סגרים, על סגירת מקומות, על כנסות, על חיסונים, על סרבני חיסונים, כל מה שאתם רק רוצים שמענו. שמעתם פוליטיקאי אחד אומר, רבותיי, תעשו שמיניות באוויר 1,000 פעמים, עד שלא תחזרו בתשובה ותפסיקו להיות רשעים ולהתנהג כמו הגויים השפלים ביותר שיש בעולם, השם לא יעזוב אותנו הפעם. שמעתם אחד? אין נביא בישראל, כלום. אין אחד שמדבר. אם יש כבר איזה חבר כנסת דתי שרוצה להגיד את זה, פוחד. זה כבר לא במודה לדבר על לחזור בתשובה, מה השתגעת, מה אתה פרימיטיבי. אבל מה נעשה? באנגלית יש משפט, If you can't beat him, join him. אם יש לך יריב, שאתה לא יכול, אתה לא יכול ללחום בו, אתה לא יכול להתנגד לו. תהיה חכם, תתחבר אליו. תגיד לו, תשמע, מה אנחנו רבים? מה אנחנו רבים? בוא נהיה חברים, מה? איזה סיבה יש לנו לריב? מה היה? יש לך בעיה איתי? תגיד מה, אני אפצה אותך, אתנצל בפניך, בוא נהיה חברים. דרך אגב, זה מה שכתוב, שזה מה שיקרה לעתיד לבוא. כתוב שהישמעאלים יילחמו בצאצאי עשיו. עשיו וישמעאל יילחמו באחרית הימים. כמו שראינו, עיראק, אפגניסטן, עכשיו איראן, בלגן בכל העולם, ישמעאלים, מוסלמים ונוצרים, קרבות בכל העולם, שורפים כנסיות, שורפים מסגדים, נלחמים, מלחמת תרבות. ופתאום הם יגידו יום אחד, רגע, על מה אנחנו רבים? למה אנחנו הורגים אחד את השני? זה הכל בגלל היהודים, הם האויב האמיתי. ואז הם יעשו יד אחת, יסתובבו לכיוון ירושלים ויבואו עלינו. ככה כתוב. וזה מה שנקרא גוג ומגוג. יש כל מיני דעות מה זה גוג ומגוג. יש כאלה שאומרים שהשואה הייתה גוג ומגוג, למרות שאני לא מבין איך, כי זה לא מתאים לנבואות. כי מגוג ומגוג היה צריכה לצאת הגאולה. איפה גאולה? תוך 40 שנה היה גאולה? לא היה שום גאולה. להפך, הידרדרנו שבעתיים. הידרדרנו עוד מאוד ב-20 שנה האחרונות, מבחינה רוחנית. מצד אחד יש הרבה בעלי תשובה, זה נכון, אבל מצד שני כל המסורתיים נהיו כמו גויים. תראו, תסתכלו על המפלגות בכנסת, זה לבד מסביר. יש עתיד 18 מנדטים, כל מנדט כמה זה? 40 אלף איש? זה 720 אלף שונאי תורה, ריידר, כבר, 720 אלף שאם היה חולים, לוחצים על כפתור, שלא יהיה כאן חרדים, שלא יהיה כאן תורה. מרץ, כמה יש להם? 5?
זה עוד 200,000, זה 920,000 שונאי תורה, שונאי השם. המערך, כמה? שישה? שבעה? זה עוד 300,000 שונאי תורה. זה כבר 1,200,000. שימו לב, 1,200,000 שונאי השם, שונאי חרדים, שונאי רבנים, שונאי תורה. גנץ, כמה יש לו כל השמאלנים שם? שישה גם כן? שמונה? איך עלה שמונה, אחד שלא יודע להגיד שתי משפטים, קשה לי להבין מה הולך פה. גם ביידן, גם הוא, לדבר שני משפטים, נותנים לו 300,000 מצביעים. זה כבר מעל 1,500,000 שונאי תורה. עכשיו, על זה אין ויכוח. 1,500,000 שונאי תורה ראית בעיניים. אבל יש עוד אחרים, למשל הליכוד, יש לו כמה? 30? לא כולם אוהבי דת שם. יש כאלה ימנים, אבל הם שונאי דת. זה לא, זה שהם מצביע... מה הולך שם? זה שיש עכשיו מצביעים לימין, זה לא אומר ש... בדרך כלל הימין מחבב את הדת. בדרך כלל, אבל לא כולם. על כל 10 יש איזה 2-3 שגם הם נגד הדת. הם גם כן בעד מצעדי תועבה, הם גם כן בעד חילולי שבת, תחבורה ציבורית. זה שמצביעים ליכוד, זה לא אומר שהם צדיקים גדולים. אז הנה לך 2,000,000 כמעט. ליברמן זה 400,000 גויים. זה כולם גויים מצביעים לו. אתה יודע, הביאו לכאן 960,000 גויים מחבר העמים. 40,000 מהם יהודים, 960,000 לא יהודים. אז הם, מה אתה מצפה מהם? הם באו ממדינה קומוניסטית, שונאי דת. הם גם נצרות שונאים, לא רק יהדות. כל הדת. אז הנה לך, כבר הגעת פה למעל 2,000,000, 2.25. וכתוב שיבוא המשיח ויהיה גוג ומגוג, שני שליש מהעולם ייכחד ברגע. עכשיו אתה מבין למה? כי זה בערך המצב, שני שליש מהעולם שונא השם, שונא מוסר, שונא ערכים, שונא צניעות, שונא כל דבר שמרני של הדורות הקודמים, והקדוש ברוך הוא יצטרך לנקות את העולם מיד מהם. עכשיו מהשליש שישאר, דהיינו 2,000,000,000 איש, תהיה תקופת סינון. אני לא ראיתי שזה קרה בשואה. כמה מתו? 50,000,000? זה לא שני שליש מהעולם. ככה כתוב בנביא זכריה. זכריה י' ד'. לכן לעניות דעתי אין שום קשר בין השואה לבין גוג ומגוג. אז גוג ומגוג עוד עתיד להיות. אז אנחנו מתקרבים לזה בצעדי ענק, בגלל שהגאון מווילנה אמר שהמלחמה האחרונה תיקח 12 דקות. שהוא אמר את זה, לא היה אקדחים אפילו. לא היה אקדחים. בשביל להילחם, היית צריך לשים אפקת שריפה ברובה ולראות, לראות. זהו. כמה זמן היית, כמה, איך אפשר להכחיד שני שליש מהעולם ב-12 דקות? עם חץ וקשת? עם רובים פרימיטיביים? איך? בלתי אפשרי. היום מבינים איך. צצות אטום בכל פינה, כבר מדברים על זה בגלוי. כל מה שצריך שפקיסטן תיתן כמה פצצות אטום למדינות האחרות, המשוגעות, איראן ואלה, ונגמר הסיפור. הלך העולם. אנחנו רואים שארצות הברית היא בפשיטת רגל מכל הבחינות, זה נמר של נייר, הם לא שווים גרוש, הם לא יכולו אפילו על הטליבן. 75,000 פנאטים מוסלמים הביסו את צבא ארצות הברית, 20 שנה התעללו בהם, הרגו להם 2,400 חיילים, ואחרי 20 שנה יצאו משם כמו עכברים עם הזנב בין הרגליים. ועכשיו כולם שואלים, מה קורה? אמריקה מעולם לא מנצחת מלחמה. כל המלחמות שלהם הם מפסידים. וייטנאם הפסידו, בעיראק הפסידו, אפגניסטן הפסידו, עם איראן הם נכנעו. אף ניצחון לא היה ולא יהיה להם. העיקר שיש להם נשק ומטוסים ומה שאתה רק רוצה, פצצות אטום, ובינתיים פלאחים. ובדואים, וכל מיני שבטים למיניהם, הביסו אותם, והם לא יכולים להתמודד איתם. זה המציאות. מה הקדוש ברוך הוא מראה לך פה? אמריקה לא שווה גרוש, צהל לא שווה גרוש, מכילה מכבודם, אין לו שום יכולת. חוץ מלזרוק פצצות על בניינים ריקים בעזה, שום דבר הם לא עשו מסכנים. לא באשמתם, לא נותנים להם. יש פה מנהל, הבגץ מנהל את המדינה. והם אויבי ישראל.
הבג"ץ זה חלק מהחמאס. וברגע שהחמאס יושב בירושלים בבית המשפט המפואר ונותן פקודות, אני לא צריך לספר לך איך הצבא ייראה. הצבא נשלט על ידי אנשים ששונא עם ישראל. הם מנהלים פה את המדינה, המאפיה של השופטים השתלטה פה על המדינה. לכן זה כבר לא משנה באמת מי שולט, ביבי, בנט, זה סתם שטויות. בסופו של דבר הסוויץ' הראשי זה הבג"ץ, והם כולם שמאלנים שונאי השם, כולם. כולל ההוא עם הכיפה, יש ביניהם אחד עם כיפה, ייתכן שהוא הכי רשע מהם. בן אדם שיש לו כיפה והולך יושב בבג"ץ, זה מעיד בדיוק מי הוא. זה מה שינאי הזהיר את אשתו, מהרשעים וזה, אין לך מה זה, כי את יודעת מי הם. מהצבועים הכי הרבה תיזהרי, אלה שבאים עם הכיפות הקטנות, משחקים אותה דתיים, אז מעלים תמונות לפייסבוק, יעני מניחים תפילין בכותל, אלה המסוכנים הכי גדולים. וראית, אברהם בורג היה פה אחד עם כיפה, לא היה שונא ישראל ב-70 שנה האחרונות פה בארץ יותר ממנו. אין דבר כזה, הוא כבר התנצר, שמעתי. כיפה על הראש, צועק פה, לא רוצים פה איראן. תפרידו את הדת מהמדינה. מה אתה שם כיפה על הראש? כזה בן אדם תמה. אין אויב יותר גדול של היהדות בעולם ממנו שם כיפה על הראש. יש פה מסורתיים מסתובבים עם ג'ינס קרוע ובלי כיפה, ושומרים יותר מצוות מאלה עם הכיפה, הצבועים האלה. חבל, הם עושים שם רע. זו המציאות, רבותיי. אז אנחנו עכשיו רואים שהקדוש ברוך הוא סוגר את הבסטה. מה פירוש? מי שהיה לו מקולת, כל הזמן אומרים לו תרשום, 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 תרשום. אז הוא רושם. כל פעם נותנים לו משהו על החשבון. פתאום יום אחד בעל המקולת אומר, כולם לסור לחנות לשלם. חייבים לשלם. אומרים לו, ציון, מה נהיית לוחץ? תמיד היית כליל, לא היית לוחץ, מתקשר, מנדנד. מה קרה עכשיו כל שעתיים אתה מתקשר לבוא לשלם? התרגלנו כבר איתך ליד חופשית. מדי פעם היית מתקשר, פעם בחודשיים. מה קרה כל שעתיים? אמר להם, שבוע הבא אני סוגר את העסק. כולם חייבים לסגור פה חשבונות. זה עכשיו מה שקורה בעולם. הקדוש ברוך הוא הלך איתנו במידת הרחמים, קצת פה, קצת שם, פיגוע פה, פיגוע שם. עכשיו הוא מכניס את כל העולם לאישית לוחצת. אף אחד לא ימלט מידו. כולם חיים בבעלה, כולם חיים בפחד, לכולם יש מחסומים כמו כלבים על הפנים, שנאמר פני הדור כפני הכלב. הפך אותנו לבעלי חיים, שימו לב עם המחסום הזה. אפילו על שור כתוב לא תחסום שור בדישו. ואנחנו חסמו לנו את הפה, חסמו לנו את הלוח, חסמו לנו את האף. תחשבו רגע. אנחנו חיים בלחץ, בפחדים, אחד צועק על השני, שים מסכה, אני אדקור אותך, אני ארוג אותך, אני זה. אחר כך נהיה ויכוחים על החיסונים. גדולי ישראל באו אמרו, חייבים כולם להתחסן, קמו כל מיני מביני דבר למיניהם, בלי חשבון. מורדים בגדולי עולם, בגדולי הדור, שכחו שבפרשת שופטים כתוב שמי שלא ישמע בקולם, לא, כתוב לא תסור מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל, ומי שכן יעשה, כתוב יומת וביער טהרה מקרבך, אין לו זכות לחיות. מי ששומע שגדולי הדור אומרים משהו והוא מעיז להגיד אחרת, הוא מסתכן בחייו. זה הבעיה שזה קורה להרבה אנשים, כולל לרבנים גם. בעיה רצינית, זה לא צחוק. מסתכנים בנפשם, למה? כי התורה אמרה, אי אפשר שיהיה אנרכיה, אי אפשר. לא רק זה, תשמעו טוב, אולי אתם תגידו לי, הרב שלי יותר גדול מהרב חיים קניאבסקי. למרות שהוא גמר ש"ס 500 פעמים, למרות שכל החיים שלו הוא למד, וכל החיים שלו הוא במקומות סגורים, ואף פעם הוא לא מסתכל בפריצות, ואין לו טלפון, הוא אף פעם לא מחזיק טלפון ביד, והוא ברמת הקדושה הכי גבוהה שיכולה להיות, והוא למד עם החזון איש, ועם הסטייפלר, ועם הרב אלישי, וכל אלה קרובי משפחה שלו. למרות זאת, הרב שלי עדיף עליו, למרות שהוא לא חצי בגיל ממנו. נו, נגיד שאתה מדומיין ואתה ככה חושב. נגיד.
אבל יש לנו בעיה עם זה. כי אפילו אם היה לנו סנהדרין היום, ויושבים שם 71 החכמים הכי גדולים היום בעולם, ואחד מהם פרש, זקן, בן 90, אין לו כוח יותר. פרש, ובא במקומו אחד בן 50, צעיר. תלמיד חכם רציני, נכנס לסנהדרין. לא יושבים שם כל אחד. חלקם היו נביאים אפילו. ועכשיו הסנהדרין פסקו, כך צריכים לעשות. והזקן, שהוא התלמיד חכם הכי גדול מכולם, הוא בן 90 ומשהו, והם חלק 50, 60, הוא למד יותר תורה מהם, חלק מהם תלמידים שלו, למדו אצלו בישיבות, והוא חולק עליהם, מה הדין שלו? זקן ממרא, מוציאים אותו להורג. תאר לך מציאות כזאת, אם היום היה, אין פה רמב״ם, אין, חייב להיות חלק א', רמב״ם חלק א', הוא לא מוצא את זה. בסדר, מכילה כבודו. שומעים? תחשבו רגע עכשיו, אם תיקח 71 רבנים גדולים, אם היה לנו היום סנהדרין, אם היה, והיה אחד ברמה של הרב אלישיב או חכם עובדיה חולק עליהם, וכולם יודעים שהוא גדול מהם בתורה, זה לא סוד, הם בעצמם מודים. אם היה היום סנהדרין, היה דינו מוות לא עלינו. זה היה קורע את העם לגזרים. כי הקדוש ברוך הוא קבע מערכת חוקים. זה לא משנה אם אתה גדול, לא גדול. יש עכשיו את אלה שמוסכמים למנהיגי הדור, מה שהם אומרים חייבים לשמוע בקולם. לכל הפחות, אם אתה לא רוצה לשמוע בקולם, לפחות תשתוק. מה אתה מדבר נגד? איך אתה מעז להגיד הפוך מהרב חיים קניבסקי או מהרב אדלשטיין או מחכמי התורה? איך? וזה מה שקרה פה. העם התפצל לשתי מחנות, תומכי חיסונים ומתנגדי חיסונים. השבוע הרב בן ציון מוצפי, מגדולי הרבני הספרדים בעולם, גם כן מזרע של צדיקים גדולים, אבא שלו היה מקובל אלוקי רב סלמן מוצפי, זכר צדיק וקדוש לברכה, והדוד שלו רבי יעקב מוצפי, אב בית דין של ירושלים. והוא גדל אצל כל חכמי ירושלים הספרדים, אחד אחד, כל המקובלים, רבי אפרים הכהן, כל אלה שאתה רואה אותם בתמונות הקדושים של הדור הקודם, רב עזרא עטיה וכל אלה, חכם עובדיה, חכם בן ציון, כל אלה, הוא היה בן בית אצלם. וקם לו איזה אחד עם כל התיאוריות האלה של היוטיוב, קונספירציות המטופשות שלהם, אמר לו, שב, אתה משוגע. אתה רשע ומשוגע, תסתלק מפה, אל תבוא לפה, בפנים, בלי לעשות לו חשבון. איך אומרים, הגיעו מים עד נפש, מספיק כבר עם השטויות האלה. הרב הראשי שלהם זה הרב מיוטיוב. כל יום המצאה חדשה, 5G, תגנו לכם את המוח, זה עכשיו ככה, עוקבים אחריכם, זה אלומינטי, ביל גייטס רוצה להרוג אתכם, אין לי כבר כוח לטמטום הזה. עד איפה זה ילך השטויות האלה, עד איפה? עזבתם תורה קדושה וגדולי החכמים וכל מיני אמריקאים מטופשים חולי נפש שכל שנייה ממציאים תיאוריה חדשה, הם הרבנים שלכם? אתה לא יודע, אתם לא יודעים, מתאים את הרבנים, הם לא מבינים. אמרתי, אתה לא מסכים, יש לך, תודה רבה, אמרתי, אתה לא מסכים, יש לך בעיה עם השם, יש לך בעיה עם הקדוש ברוך הוא, אבל לפחות תשתוק בפרסיה. אתה מדבר עם אשתך בבית, זה כבר עניינים שלך ושל בן המשפחה. מה אתה קם בפרשיה ומורד בגדולי עולם? זה הסוף שלנו, תדעו. ברגע שלא תהיה הנהגה, אין הנהגה תורה, אין יותר דעת תורה, נגמר הסיפור שלנו. בגלל שבכל דור ודור, הקדוש ברוך הוא נתן את מנהיגי הדור, ודרכם הוא העניק את העולם. היה דורות שהיה נביאים, אין לנו היום נביאים. אבל למזלנו כתוב חכם עדיף מנביא. אתן לכם סתם דוגמה. לפני איזה 30 שנה היה מלחמת המפרץ. סדאם חוסיין ירה לכאן 60 טילי סקאד. כל טיל סקאד זה בגודל של מטוס כמעט. זה ענק זה. זה טילים ארוכים מאוד, מעל 20 מטר אורך. והרוחב שלו גם כן כמה מטרים. עצם הנפילה שלו פה בארץ, גם בלי חומר נפץ. גם אם לא היה בפנים חומר נפץ, רק כזו חתכת מתכת נופלת פתאום. ואפה איזה 100 מטר על הרצפה, כבר מורידה 1,000 איש. בלי חומר נפץ, בלי להתפוצץ.
רק מהנפילה. תחשוב שאתה זורק עכשיו בניין על מישהו, הורס את כל האזור. 21 טילים נפלו בים, 39 נפלו פה ביבשה. אחד נפל בבית דני בשכונת התקווה, אחד ברמת גן פה. בקיצור, 39 סקאדים. באו לרב חיים קניאבסקי אנשי בני ברק, אז חילקו מסכות אבח, כמו שהיום יש חיסונים ועומדים יום שלם בתור, חיסקו מסכות עם פילטר נגד גז. כי במלחמת איראן עיראק, סדאם חוסיין ירה על איראן, גז חרדל וגז חנק, והיו צריכים להתחבא עם פלסטיק, שזה לא יפגע לך באור, היית צריך להיכנס לתוך נייר ניילון כזה, להתכסות, שזה לא ייפול לך על הראש, למה זה אוכל את כל הבשר. ואי אפשר לנשום, אז נתנו לך כל מין פילטרים כאלה, ואתה צריך עם מסכה כזאת עם פילטר, נורא והיום הפחד שהיה. באו בבני ברק לרב חיים קניאבסקי, אמרו לו, כבוד הרב, האם אנחנו צריכים לסגור את הגמרא וללכת לחפש, לעמוד בתור לקבל מסכות? אמר להם, למה מסכות? מה זה, פורים? אמרו לו, ככה אומרים הממשלה. פוחדים שיפול פה גז חרדל או גז... במלחמת איראן נראה כל טיל שהוא ירה רק 800 איש ומעלה. כל... ושם לא צפוף כמו פה. מקומות יותר פתוחים. ירה טיל אחד על האמריקאים במדבר, 125 חיילים. בום, פגע עליהם. בום, טיל אחד. במדבר! מעל של חיילים, בום, פגע בהם טיל, כולם מתו, 125. פה נפלו 39 טילים, אחד לא מת חוץ מאיזה רשע שהיה נוסע באופנוע בכוונה עם רמקולים בבני ברק, ושם פול ווליום בשבת, הביאו אותו לרב חיים קניאבסקי, אמר לו, אתה מתחייב בנפשך, למה אתה בא דווקא לפה לחלל שבת, להפריע לאלה ששומרים שבת? אתה רוצה לעשות עבירות, למה, איפה שאתה נמצא, למה באת עד לפה? בכוונה, אתם לא תסגרו פה את הרחוב. זה לא מדינה שלכם, כל אחד יעשה מה שבא לו. אמר לו, אתה מתחייב בנפשך. לא עברו כמה ימים, נפל טיל אחד ברמת גן, הוא מת מהתקף לב. לא פגע בו הטיל, הטיל לא פגע באף אחד. אבל הוא קיבל התקף לב ומת. הוא היחיד שמת בכל המלחמה. שאלו את רב חיים קניאבסקי לקחת מסכות, אמר להם, מה זה פורים? אמרו לו, כבוד הרב, כל טיל הורג מאות אנשים. ונופלים פה טילים בארץ. זה לא שלא נפלו, כבר נפלו כמה. אמר להם, בבני ברק לא ייפול שום טיל. תשבו ותלמדו תורה. אני שואל אתכם. אנחנו ודאי לא מתקרבים לרב חיים קניאבסקי אפילו אחוז. גם אם תגיד שאתה תלמיד חכם ענק, אולי 10%. אולי. אנחנו לא היינו עונים כזאת תשובה. אם אותי היו שואלים, מה אני הייתי אומר? פיקוח נפש. מה, אני חס וחלל, ייקח על הכתפיים שלי שמאה אלף איש בבני ברק חס ושלום ייפול עליהם טילים והם יעמותו לנו אלפי אנשים? איך אני אחיה עם עצמי? אם יזרקו גז עכשיו וכולם יחנקו פה באזור ובגללי הם לא לקחו מסכות, אני יכול אחר כך לישון בלילה? אני קודם כל איבדתי את העולם הבא שלי. בגללי כזה דבר קרה. פסק שלי גרם לאלף איש למות. איך אפשר לחיות עם זה? עכשיו תסכימו איתי שהרב חיים קניאבסקי הוא קצת או פי מיליון יותר אחראי מאיתנו. ויש לו הרבה יותר יראת שמיים. והרבה הרבה יותר פחד מהשם ומן הדין ומההשלכות של מה שהוא אומר. נכון? מסכימים איתי? טיפש הוא בוודאי לא. איך אפשר לענות כזאת תשובה בלי רוח הקודש? תגידו לי אתם. 100,000 איש על הכתפיים שלך? לא ייפול בבני ברק טיל. ואיפה נפל? בלוק מבני ברק, ברמת גן. 50,000 דירות נפגעו, אחד לא נהרג. עכשיו באים ושואלים אותו מה לעשות, אומר כולם חייבים להתחסן, מיד קמים עליו בעלי תשובה מיוטיוב. שנתיים, שלוש דרשנים, לא יודעים מסכת אחת ללמוד אפילו. הוא לא מבין. למה? כי איזה סוטה אחד בניו יורק עשה וידאו. למה? ביל גייטס החליט להיות אדולף היטלר. חסר לו משהו בחיים. יש לו 100 מיליארד דולר, חי באחוזה, משרתים, הכסף זורם לו מכל הכיוונים. מעניין פתאום מה קרה לביל גייטס שעד היום תרם עשרות מיליארדי דולרים לצדקות בכל מיני מקומות. פתאום החליט להרוג 5 מיליארד איש. סברה מאוד עקומה. והפכו את זה לתורה מסיני. אתם לא יודעים, ביבי שתול שלו, ביבי באלומינטי. כל
מיני בלבולי מוח, אין לי כבר את הכוחות לטמטום הזה, אין לי יותר את הכוחות לטמטום הזה כבר. אנשים נופלים בשטות הזאת. חס ושלום. על איזה רב אומרים שהוא לא מבין? את יודעת, לפני 35 שנה רב בן ציון אבא שאול דיבר. הוא אמר, יש חמישה רבנים בעולם שיודעים את כל התורה כולה. שאין דבר בתורה שהם לא בקיאים בו. אין, לא תמצא. מי הם היו החמישה? הרב אלישיב, הסטייפלר, הרב חיים קניבסקי, הרב קרויזרט מבלגיה, מאנטוורפן, והרב עובדיה יוסף. הוא לא רצה להכליל את עצמו, כי הוא ענב. זה היה בסעודה לכבוד הרב עובדיה, ככה רב בן ציון אמר. זאת אומרת, רב חיים קניבסקי אז היה בן 60. והוא היה בקיא כבר בכל התורה, יעני אין דבר בתורה, אין סוגיה בתורה, אין שורה בגמרא שהוא לא בקיא בה. בעל פה הכל. אין כזה דבר. אז אני שואל אותך שאלה. לבוא ולהגיד, הוא לא מבין וכל מיני שטויות כאלה. ברור, אז זה מה שאני אומר. אז עכשיו תדעו לכם דבר אחד, זה מה שעמדתי להגיד. למה נכנסתי לזה? יש עכשיו סינון. סינון מי נורמלי ומי לא. בעיניי זה ברור. רואים עכשיו מי באמת בן אדם שפוי ומי חי מדמיונות ומקונספירציות וכל דבר הוא לוקח את זה כתורה מסיני. מעניין, כל אלה שמאמינים לכל בלוף ולכל וידאו שיוצא ומוכנים לפוצץ את העולם בשביל כל מיני סרטים שמביאים כל מיני סרטים וכל מיני רמאויות, הרי אתם יודעים, בוידאו אפשר כל דבר לעשות. אמרו 5G, יתגן לכם את המוח. אני כבר שנה וחצי כל הזמן תחת 5G. איפה תיגן את המוח? לא מרגיש שהמוח יוצא ממנו עשן מדי פעם. 5G זה יתגן לכם את המוח, שוטה שכמוך. אם 5G מתגן את המוח, הוא יתגן את המוח לאלה שתלו את זה שם גם כן. גם הם הולכים ברחובות, גם הם גרים בבניינים, גם הם נוסעים באוטובוסים וממכוניות. אז מה, הם ישימו משהו ברחובות שיערוג את עצמם? קצת סברה יש לך? אין לך סברה. למה? אתה לא לומד תורה, הכל אצלך ליצנות. ליצנות הכל. אלה מפיקי סרטים, בוא תראה מה קרה לעץ, זה קילף את כל העץ. ה-5G מפיץ קורונה, שמעתם? זה גלים באוויר, גלים. גלים של וי-פיי. מה זה שייך לקורונה שזה וירוס, זה דבר פיזי? מה זה שייך? עוד מעט יגידו שהווי-פיי של האינטרנט מעיף שערות באוויר. שטויות כאלה, מה אנחנו שמענו בשנה הזאת? וזה הכל השטן מסדר להשיח את דעתם של האנשים שיהיו עסוקים רק בשטויות האלה. זה מעורר שנאה, זה מעורר מחלוקות ואף אחד לא מתמקד בתורה. רק על זה מדברים. אחד שוטה אמר, היה פה 100,000 לוויות. יש לו עוד קהל, מסתבר. הכביעו את זה ממכם. 100,000 לוויות היה פה בגלל החיסונים. ויש עוד מטומטמים שמאמינים לו. לאיפה הגענו? עד איזה רמה של טמטום? זה עושה כל כך הרבה בושות לדעת, שאנשים עם זקנים וכיפות על הראש מדברים כאלה שטויות. אדם נורמלי, איזה אחד עם ראש על הכתפיים, איזה אקדמאי ששומע כאיזה דבר, אם היה סיכוי שאי פעם הוא יחזור בתשובה, הסיכוי הזה עבד לחלוטין. כי הרושם שהוא מקבל זה שהחרדים הם עם של שוטים, של חסרי שכל, שאין להם גרם של שכל, והם מדברים שטויות והם לא מבינים, ובשבילם 5G מפיץ קורונה, ובשבילם כל מיני קונספירציות, זה התורה החדשה שלהם. אז מה, איך אחד כזה ירצה להתקרב אלינו? איך? אני כבר לא מדבר על כל השחיתויות וכל החילול השם וחוסר ניקיון וכל שאר הדברים שגם ככה מרחיקים. זה נקרא חילול השם. זה לא צחוק. בקיצור רבותיי, הגיע הזמן שכל אדם יפסיק עם השטויות האלה. תנתק מזה. תתנתק, אל תיתן לאף אחד לשלוח לך את השטויות האלה, הדוקטורית ההיא שאומרת שהחיסונים הם ככה וזה יעשה אותך. תמחק את הדברים האלה, תצא מזה.
תתמקד מהיום ועלה רק בדרשות, רק בתורה, רק בלימוד, תפילה, תשובה, ולא להתמקד בדברים. אני אומר לכם, זה השטן סידר לאנשים לאבד את העולם הבא שלהם. סידר, איזה מסירות נפש, כל אחד נהיה פנחס. אתם יודעים למה יש להם כזו מסירות נפש? שרומסים פה את התורה, בגץ וכל השמאלנים, אין להם כזו מסירות נפש לבוא ולהילחם. אבל בחיסונים זה נהפך לדבר הכי חשוב בחייהם. למה? כי להילחם בשמאלנים, השטן לא מעוניין שתילחם בהם, הם חיילים שלו. לכן הוא נותן לך להיות אדיש. אבל שאתה פתאום מוסר נפש עבור שלא ייקחו פה חיסונים, השטן מאוד מעוניין. כי אתה ממריד את העם נגד גדולי הדור. והתורה הרי אמרה מה היה הסוף של אלה שעושים את זה. כיוון שזו עבירה חמורה, השטן נותן לך כוחות שאין דוגמתם. פתאום נהיית פנחס, מסירות נפש, כל יום בונה דמיונות חדשים, כל יום מפיץ שטויות חדשות. הבנתם רבותיי? אין ברירה, אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. למה אנחנו נצטרך כל חצי שנה חיסון? אתה יודע למה? אני אסביר לך למה, פשוט מאוד. אתה מכיר את המשפט הצהלי המפורסם, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים? אתה מבין? כשאני הייתי חייל, ככה היו אומרים, המפקדים. לא יודע, מאז אולי הם השתכללו. אבל המפקד שלי היה צועק, מזרחי, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. לא הבנת? תרוץ כל הלילה. לא רוצים פה לחזור בתשובה. רוצים להמשיך חילולי שבתות. רוצים תחבורה ציבורית בשבת? רוצים מצעדי תועבה? רוצים לקצץ לאברכים את האוכל מהפה? רוצים לקבל פה את הישמעאלים המחבלים, לתת להם את המדינה על מגש? אין בעיה. תלמדו בדרך הקשה. מחסומים, זריקות, בלגן, לחץ, בעלה, סגרים, דיכאונות, חתונות עלובות, אף אחד לא מגיע, אפילו ללוויה לא הלכו. אתם זוכרים מה היה לפני שנה פה? אנשים נפטרו, אפשר היה לבוא ללוויה מניין. חתונות התחתנו בחנייה, והכל בפאניקה, בפאניקה. אני כבר לא מדבר על 200 מיליארד שקל שנמחקו פה לכלכלה. ועכשיו עוד 53 מיליארד למחבלים. המדינה, איך אומרים, בתחתית של התחתית. ועדיין אחד עוד לא צעק פה, חייבים לחזור בתשובה לפני שנמחק פה. אין, אף אחד לא מדבר. אף אחד לא מדבר. אין אחד מנהיג פה שעומד, רבותיי, השם מכה בנו, והוא מחכה כבר שנתעורר, ובמקום להתעורר אנחנו מורדים בו עוד יותר. עוד יותר. תולים את החיסון, את הווירוס בטבע, ובסגרים, ובהתקהלויות, ובכל מיני דברים. עזוב אותך מהשטויות האלה, אתה לא מבין שזה יד השם. רבותיי, אנחנו לא נשאר לנו עוד הרבה זמן. יש שבועיים עוד להציל את המצב. בראש השנה הקרוב, הקדוש ברוך הוא יושב בבית דין של מעלה, ודן את כל העולם. כל העולם. אם הקורונה תמשיך עוד שנה או לא, זה ייקבע עוד שבועיים. יהיה דיון על זה בשמיים. בואו נראה מה אנשים למדו מזה. שיתברר שעם ישראל לא למד כלום, ולהפך מצבם יחמיר שבעתיים. מצבם יחמיר שבעתיים. והשנאת חינם גדלה פה פי כמה וכמה. ותשובה בגלל הפחד אף אחד לא עשה. לא עושים. אני מדבר עם אנשים אדישים. אדישות. מה אתם חושבים תהיה ההחלטה בעוד שבועיים? מגיע לנו הנחה? מגיע לנו שהגזרה תתבטל? איפה? לכן אני אומר, בואו נתעורר עכשיו, לפני שיהיה מאוחר. קודם כל זה מתחיל ב-אם אין אני לי מי לי. איך אומרים? קשוט עצמך קודם כל. קודם כל אדם יבדוק את עצמו מה יכול לתקן. אם זה להתנתק מעולם השקר הזה, להתנתק מהאינטרנט הארור הזה עם כל השטיפת מוח המטומטמת הזאת, להתבטא לגדולי תורה, להתחזק בתפילות. סליחות זה נחמד מאוד, אבל רוב האנשים באים לסליחות כי הם נהנים מזה כשירה בציבור.
שירה בציבור זה לא מוחק עבירות. לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה, זה כן. חייבים רבותיי לתקן את המעשים. אני אתן לכם ראיה. רבי יהודה הנשיא, לפני 2000 שנה, הגמרא דנה מי ראוי להיות משיח. והגמרא אמרה, אם זה מאלה שהיו בדורות הקודמים, דניאל הנביא. הוא היה מתאים. ואם זה בדור שלנו, הרי כל דור הוא פחות מהקודם, מי בדור שלנו ראוי להיות המנהיג, המשיח? הרי הוא כרבי, רבי יהודה הנשיא, הוא כתב את המשניות, הוא החכם המושלם, הוא מזרע דוד המלך, הוא עשיר כקורח, הוא חי 120 שנה, והוא צדיק גמור. אי אפשר למצוא אדם יותר מושלם ממנו. כל המעלות יש בו. וגם בעל צדקה גדול וחסד, כל היום עניים אוכלים אצלו בשולחן. בקיצור, כל החכמים פה אחד הסכימו, אם משיח יבוא בדורנו, זה רבי. יום אחד רבי בא אליו איזה עגל, התחבא לו מתחת לגלימה, כי פחד שלא ישחטו אותו. והוא דחף אותו ככה, אמר לו, לך, כי לכך נבראת. אתה נבראת בשביל שנאכל אותך, כן? באותו רגע, כשברוך הוא אמר לו, איך לא ריחמת על בריאה כזאת שהולכת לשחיטה? היה לך לפחות לרחם עליו. זה שהוא נברא עבור, שיוכלו אותו בשולחן שבת וישחטו אותו בחגים וכו', בסדר, זה נכון. אבל לכל הפחות היה לך לרחם עליו. מיד קיבל כאבים בכליות. 13 שנה ייסורי מוות. צעקות, בחיות, כאבי מוות. אמר למשרתים, כל פעם שאתם שומעים שאני מתחיל לצעוק, תשימו אוכל לסוסים. סוסים רואים אוכל, מתחילים, עושים ככה רעש, קופצים, צועלים. ככה העם בחוץ לא ישמעו את הצעקות שלי, לא רוצה לצייר אותם. שישמעו שהרב צועק ונאנח מכאבים. 13 שנה רבי עשה סליחות, ודאי. עשה וידוי כל יום בתפילות 3 פעמים, לפני שהלך לישון פעם שלישית. 3 פעמים ביום וידוי עשה. כל יום עשה תשובה, ודאי. למד תורה כל החיים, ודאי. נתן טונות של צדקה, ודאי. עבד על המידות, ודאי. שמר קלה כבחמורה, ודאי. 13 שנה לא הולך לו הכאבים. הרי כתוב, אין איסורים בלא חטא, בלא אבון. 13 שנה בן אדם מתחנן, בוכה על הכאבים. בא לסליחות, חודש אלול, עושה סליחות, עושה תשובה כל יום, חודש אלול. מי כמותם ידע מה רמת התשובה ומה גדלותה, כמו התנאים. למה השם לא לקח ממנו את הכאבים? 13 שנה. מתי הלכו לו הכאבים? שהוא ראה שהמשרתת מטטט את הרצפה ומעיפה את העכברים. אז העכברים היו מסתובבים בבית, היה חול, הרצפה הייתה מחול. מכבדת ככה את החול, מעיפה את העכברים יחד עם החול. אמר לה, היי, מה את עושה? כתוב ורחמיו על כל מעשיו. השם מרחם על כל בריאה, אפילו על העכברים האלה. איך את לא מרחמת עליהם? באותו יום פסקו לו הכאבים. בלי חילוב, בלי לייזר, בלי בבות, בלי ניתוחים, בלי שום דבר. איך שהוא תיקן את הדבר שבו היה לו ליקוי, שהוא לא ריחם על צער בעלי חיים, באותה שנייה שהוא עשה את התיקון, מיד פסקו לו הכאבים. מה אנחנו מבינים מפה? סליחות זה חשוב, תשובה זה חשוב, תורה זה חשוב, צדקה זה חשוב, אבל את הדבר הספציפי שבו אתה לקוי, אתה חייב תקן. בשביל זה באת לעולם. כל אדם והחולשה שלו, אין אדם מושלם. כל מי שחי בדור הזה, חייב שיש לו לפחות ליקוי אחד. כי אם לא, הוא לא היה חי פה. אלא אם כן זה אחד מגדולי הדור שהשם הוא משאיר אותו בשבילנו. הוא באמת כבר גמר את התיקון שלו. ייתכן שהשם משאיר אותו רק בשביל להורות לדור מה לעשות. יש מציאות כזאת. שבורא עולם משאיר לנו מנהיגים, שהעדר יהיה לו רואה. אם לא יהיה רואה מה נעשה. בקיצור רבותיי, אם אדם לא יעבוד על מה שצריך תקן ויהיה דתי רובוט, מצוות אנשים מלומדה, לא יפתור לו את הבעיות.
עם ישראל צריך לפתור את הבעיות שלו. מה הבעיה הכי חמורה היום בעם? מה הבעיה הכי חמורה? אתה רואה את זה בכל מקום בלי הפסקה. הכי הכי גרוע, פריצות. פריצות, אין קדושה יותר. הרחובות נהיו סדום ועמורה. וכתוב, וראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. והיה מחנך קדוש. כיוון שבכל מקום יש פריצות וכולם בלי בגדים, וכולם נהיו כמו בעלי חיים, כמו בספארי, הבהמות מסתובבות בלי בגדים. והרחובות נהיו פה כמו ג'ונגל. וילדות בנות 12, השם ירחם, כבר מפקירים אותם לזנות פה, ושולחים אותם לכל מיני סוכניות דוגמניות, ומי יודע מה עושים להם שם, וכבר היו דברים בלי סוף מעולם. ושוטפים פה לילדים את המוח להיות מתואבים, לצעות פה בכל מיני מצעדים ולהיות כמותם, ורוצים פה להפוך את המדינה לחוקי סדום. יש הבדל בין אדם שמתנהג בחוקי סדום ועמורה בביתו, או אפילו ברחוב, לבין שהוא מציע להפוך את זה לחוק מדינה. תמיד היו משכבי זכר ותועבה ופריצות וחילולי שבת וגנבות ושנאת חינם, וכל זה תמיד היה. תסתכלו בנביאים, תקראו את התנ"ך, תראו. אמנם לא היה במדרגה כמו עכשיו ובכאלה כמויות, אבל תמיד היו כאלה אנשים. רשעים תמיד היו. אנשים מתועבים תמיד היו. גאוותנים תמיד היו. עובדי אלילים תמיד היו. ופה ושם גם מחללי שבת היו, ואפילו נשים פרוצות היו, כגון רחב וכאלה. זאת אומרת, היה דברים כאלה בעולם. אבל אני אומר לכם, רבותיי, בתנ"ך יש כמה דוגמאות. מתי הקדוש ברוך הוא השמיד מיליונים? מתי? כשעשו את התועבה ואת החוקי שמד, החוקים האלה שהם נגד השם כחוק מדינה, אז השם מחק אותם. אתם שומעים? שעשו את זה למשל בסדום, אישה תתחתן עם שני גברים בדירה אחת. גזל זה חוק מדינה. מי שיארח אורחים, נוציא אותו להורג. כל הדברים האלה שעשו בסדום. מה עשו בדור הפלגה? אמרו נבנה מגדל כדי שנלחם בהשם. מה זה? מרד בהשקפה. בורא עולם לא יחליט לנו מה לעשות, אנחנו מספיק חזקים, נבנה מגדל וראשו בשמיים, אנחנו מכריזים על מלחמה בבורא עולם. ראיתם מה השם עשה להם. סדום ועמורה, ראיתם מה היה הסוף שלהם. דור המבול, ראיתם מה היה הסוף שלהם. בין לבין היו בלי סוף רשעים, אבל השם הבליג יחסית. מתי הקב"ה נכנס בפול פורס, והביא על העולם שואות ושמדים ומבול ומה לא, שהחליטו להפוך את החוקים שמכעיסים אותו לחוקי המדינה. אז לא הייתה מכילה. ופה זה הפחד הגדול שלי, שעכשיו הופכים פה את המדינה לחוקים רשמיים, חוקים שעוזרים למחבלים, חוקים שמעוררים כל מיני עטבות ללהטבים ולכל מיני סוטים אחרים. עוד מעט יגידו שכבר מותר פדופיליה. בקיצור, המקום הזה, זה כבר לא ארץ הקודש יותר. איך אמר הרב מזוז לפני חודש, גדול הדור של הספרדים? איבדנו כבר את הזכות לשבת בארץ. אם הגענו למצב שהאחים המוסלמים נכנסו לממשלה עם אנשי ימין כביכול, כביכול, עשו את הממשלה, ואנשי ימין האלה רוצים לחתן פה גברים עם גברים, ורוצים פה להעביר חוקי סדום, ולהתיר סמים פה לכל ילד, ולהתיר נישואים חד מיניים, ולעשות אימוצים של כל מיני ילדים גויים, והאחים המוסלמים אומרים להם, אנחנו לא מוכנים. תחת משמרתנו לא תקדמו חוקים עבור הסוטים האלה. זה נגד הדת שלנו. זה נגד בורא עולם. והם אומרים לו, כן, אדון מנצור אבס, אין בעיה. מקבלים את דעתך. שאמר את זה חבר הכנסת משעס, שתו לו את הדם. שאמר את זה הרב הראשי, כתבות מפה ועד סוף העולם. חשוך, פרימיטיבי, לא רוצים פה חרדים, איראן. שאמר את זה המחבל, נציג האחים המוסלמים, שהם לא יותר טובים מהחמאס,
כן אדוני, לא נקדם כאן חוקים של סוטים. אין בעיה, אל תכעס. אל תרתח, אדון אבס. אחר כך אמרו, בואו נעשה סמים חוקי, שכל ילד יהיה פה ככה, זמבי, מסתובב ברחובות עם עזיות. אמר, לא יקום ולא יהיה. אמרו לו, תפסיד את ה-53 מיליארד שקל שקיבלת. נפסיד. אנחנו לא נתיר סמים לילדים שלנו. רציחות, זה כל יום יש שם. כל שעה יש שם רציחות, כל שנייה יורים במישהו, כל שנייה מפוצצים שם מישהו. זה התרבות של ישמעאל, פרא אדם, הורג. זה מה שאברהם אמר לשרה. אמר לה, תגידי שאת אחותי. אמרה, למה? אמר, אין יראת השם במקום הזה והרגוני. הם לא יסכימו ללכת עם אישה נשואה. בחיים לא. אז בשביל ללכת איתך, את כזאת יפה, הם יהרגו אותי קודם. כי להרוג אצלם אין שום בעיה, הם הורגים בשנייה על כל שטות. אבל לגעת באישה נשואה הם לא יעיזו. זה דבר מדהים, אתם לא חושבים, תחשבו רגע. יש לך פה אחד שהסבא שלו היה איזה רב גדול במרוקו, בתימן, איזה ספר נשים והולך עם נשים נשואות. ויש לך מחבלים רוצחים שבשנייה יורים לבן אדם בראש, מפוצצים לו את הגולגולת ולא מנהידים אף אף בכלל. שוטפים את הידיים בברז וממשיכים כאילו לא קרה כלום. והם תגיד לו, בוא תלך עם אישה נשואה, יגיד, אני אמות ולא יעשה את זה. זאת אומרת, מה נהיה פה מציאות כזאת? שאנשים מתוכנו נהפכו ליותר גרועים מהם. אז אם על ישמעאל נאמר, פרא אדם ידו בכל ויד כל בו, מה חושבים עלינו בשמיים? ולכן אני אומר, רבותיי, חייבים עכשיו להתעורר לפני שיהיה מאוחר. אני רוצה לקרוא לכם מהרמב״ם, מה הוא כותב, זה מוסר לכולנו לשבועיים הקרובים. כל אחד ואחד מבני האדם יש לו זכויות ועוונות. אין אדם מושלם. מי שזכויותיו יתרות על עוונותיו, הוא נוטה לצד של צדיק. מי שעוונותיו יתרות על זכויותיו, הוא רשע. מה עם מחצה על מחצה? חצי חצי. בינוני. גם המדינה, כל מדינה ומדינה, אם היו זכויות כל יושבי המרובות על עוונותיהם, הרי זו מדינה צדקת. מדינה של צדיקים, הרוב. אם היו עוונותיהם מרובים, הרי זו מדינה רשעה. וכן כל העולם. אז היום אין שום ספק ש99.9% מהעולם רשעים. זה אין ספק. נוצרים 2 מיליארד עובדי עבודה זרה כולם. כל הבודהיסטים מאות מיליונים עובדי עבודה זרה. כל ההינדואיסטים מאות מיליונים עובדי עבודה זרה. קרוב ל2 מיליארד מוסלמים, רובם בעד רצח, בעד כל מיני דברים שהם עושים. טליבן ודאש וחמאס וחיזבאללה. תורמים להם, שמחים שהם הורגים אנשים. זה גם כן בעיה. בקיצור, אחרי שאתה מסתובב בכל העולם, ויש גם הרבה אתאיסטים, כגון סין וכאלה שלא מאמינים בכלום, בקיצור, כמה מהעולם צדיקים, בין 1.5 מיליון חובשי כיפה שיש פה, לבין כל חסידי אומות העולם, שיש כמה מיליונים כאלה ששומרים 7 מצוות בני נוח ואוהבים את השם ואת עם ישראל, תגיד אולי ביחד 50 מיליון צדיקים, אולי, מתוך 7.5 מיליארד. אז זה אפילו לא גרגיר של אחוז. אז אין פה ספק שכל העולם פה חייב, נכון? ובמדינה שלנו, כמה שומרי שבת יש? מקסימום 20%. נכון? על כל 10-2? מסכימים איתי או לא? פחות או יותר, כן? על 80% מחלל שבת. וכתוב, מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. אין לו עולם הבא, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. הוא לא משלים עניין אפילו. אפילו בית קברות יהודי אסור לקבור אותו, צריך לעשות גדר בינו לבין השומרי שבת. אז אין פה ספק אם הוא צדיק או רשע. אז מה מצבנו? 20% במקרה הטוב ינצלו אם יבוא משיח, במקרה הטוב. וגם מתוך ה-20% האלה יש הרבה שעושים עבירות אחרות, הלוואה בריבית, הונאות, גנבות, מכות ביטוח, כל מיני דברים שאסור לחרדי לעשות. חילול השם, ביטולי תורה, בעיות רבותיי, בעיות. מתחזר לאישה ולילדים, זורק את הילדים שלו, עושה כל מיני דברים שאסור לעשות.
במילים אחרות, כמה כבר מתוכנו הקדוש ברוך הוא מרוצה מהם. הרי על נוח כתוב, ונוח מצא חן בעיני השם. כן. כן. יש היום תופעה בקרב החרדים. כל חרדי, בין בהוא דתי מלידה, בין בהוא בעל תשובה, יש לו חלום. לגיטימי. הוא קורא ספרי צדיקים, בבא סאלי, סטייפלר, בן איש חי, אחידה, כל מיני צדיקים, צדיקי יסוד עולם. מיד נכנס לו חשק גדול שגם הוא יהיה לו כאלה ילדים. מי לא רוצה בן כמו הרב עובדיה? מי לא רוצה בן כמו הרב עדס או הרב קוק או כל הצדיקים של הדור? יש מישהו שלא ירצה כזה בן? יש עונג יותר גדול מזה שיש לך כזה בן בקי בכל התורה, צדיק, לא עושה אף עבירה, דבוק בהשם כל היום. תענוג, אתה גם בעולם הבא מסודר. אבל חלומות לחוד ומציאות לחוד. אני אומר, כל אדם שומר מצוות צריך להתפלל להשם שהילדים שלו יישארו שומרי מצוות. ואם זכה, זה הישג עצום, שלא יהיה קל בעיניך. כמעט ואין בית דתי שאין בו מת. כל משפחה, איזה ילד ירד מהדרך, שניים, שלוש, ארבע, עשר. תסתכלו בעצמכם, תראו. אני רוצה להגיד לכם. יש היום, בקרב החילונים, הם מביאים ילד שניים. זהו. לא יותר משני ילדים, בממוצע. יש כאלה אין להם בכלל ילדים, יש כאלה שלושה. ממוצע שניים. בקרב החרדים, שמונה נקודה משהו. פי ארבע. זה ברור, נכון? עכשיו תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. יש מיליון בעלי תשובה ב-30 שנה האחרונות פה בארץ בערך? 30 מיליון. יש חרדים שהתרבו פי ארבע וחילונים שלא גודלים בכלל, אלא הולכים אחורה. כדי לגדול צריך יותר משני ילדים למשפחה. הרבה זקנים מתים, אז הם נשארים במקום. אז איך נשאר מציאות כזאת שעדיין יש 80% חילונים כבר 30 שנה? היה צריך כבר להיות 50-50. פשוט מאוד, החרדים מייצרים חילונים עבור החילונים. כל משפחה חרדית תורמת להם בין ילד לחמישה ילדים. חצי מהחילונים היום הם או חרדים לשעבר או ממשפחה של חרדים. זה מה שקורה היום. אני דיברתי לפני יומיים באיזו דרשה, אפילו גנץ היה דתי. גנץ. אז איזה אחד אמר, מה פתאום? גנץ גדל בקיבוץ. לא נכון. הוא היה דתי, היה בישיבה. עד גיל 16-17 הוא היה דתי. אחר כך אבא שלו ראה שיש לו שלוש אחיות, או שתי אחיות, לא זוכר כמה, ומפנקות אותו כל היום. רצה שיהיה גבר, שלח אותו לאיזה פנימייה, ששם הוא ישן והכל, ושם הוא פרה כל. אבל הוא היה בישיבה. הוא היה בישיבה. בכלל, אין כאן כמעט משפחה שלא תרמה, מהחרדים שלא תרמה. כל מקום שאתה הולך, הילד הזה חילוני, הילד הזה, שניים, שלושה, ארבעה, יש משפחות שהתגרשו, כל התשעה נהיו חילונים. גם האישה. כי נשים פועלות מהרגש. וברגע שהבעל ביזה אותה והרביץ לה ועשה כל מיני דברים ועינה אותה ולא נתן לה גט וכאלה דברים, ובמיוחד שהבית דין לא כפה עליו מה שהיא ציפתה שיקפו עליו, אז היא כל כך פגועה ברגש שהיא פורקת עול. כי אצלה זה מהרגש, וברגע שהרגש שלה סובל, קשה לה. היא סובלת, אז היא פורקת עול. אצל נשים לא צריך סמינרים, לא צריך הוכחות שהתורה מהשמיים. הכל זה נובע מהרגש. רק צריך להגיד להם כמה בורא עולם עשה בשבילם, וכמה וכו' וזה, זה פוגע להם ישר ברגש. או שכמה התורה משבחת אותם, וכמה צריך לעשות בשבילם, וכו' וכו' וכו'. מיד מתעוררת אצלם אהבה לתורה. הרבה פעמים גברים אומרים לי, תשמע, האישה שלי מורדת, היא כופרת, היא מפילה לי את הקוד של הקידוש. אני אומר לו, חודש ימים תתנהג אליה כמו נסיכה,
אל תיתן שום הערה, שום ביזיונות, שום צעקות, שום כללות, שום הערות, כלום. רק שבחים, ואל תעיר לה על שום דבר. תראה תוך חודש איך היא מתהפכת. אומר לי, מה הקשר? היא כופרת. אמרתי לו, תנסה חודש ותראה איך היא מתהפכת. כי אצלה זה הכל רגש. היא שמחה, רגש, בעלה מתנהג אליה יפה, היא מוכנה לעשות הכל בשבילו. ברגע שהוא מבזה אותה, היא הולכת נגד כל העולם. פתאום ברחה לו עם איזה גוי למקסיקו. חסידה? עזבה את הילדים החסידים וברחה עם גוי למקסיקו? איך ייתכן כזה דבר? בטח. בעלה עינה אותה, הרביץ לה, ביזה אותה, קרא לה שמות, ברחה. היא לא יכולה לעמוד בזה יותר. הרבה ילדים ככה ירדו מהדרך. עם יד קשוחה מדי, חוסר אהבה, אומר, מה אני צריך את הדת הזאת? מה אני צריך אבא רודן? כל היום רק הערות, כל היום זה, כל היום לא טוב לו שום דבר. יום אחד הוא נהיה עצמאי, בורח. זה מה שקורה. ממשיך הרמב״ם, אומר, אדם שעוונותיו מרובים על זכויותיו, מיד הוא מת ברשעו. שנאמר, על רוב עווניך. וכן המדינה שעוונותיה מרובים, מיד היא עובדת. שנאמר זעקת סדום ועמורה כי רבה היא. וכן כל העולם כולו, אם היו עוונותיהם מרובים מזכויותיהם, מיד הם נשחטים. אז אני שואל אתכם, לפי מה שכתוב פה, איך העולם מתקיים? לפי מה שהוא כותב, העולם היה מזמן צריך להיחרב. כי הרגע אמרנו ש-99% רשעים, ואין על זה ספק. וגם פה במדינה 80% מורדים. אז איך זה? איך אנחנו מתקיימים? תשמעו עכשיו טוב טוב. יש מצוות שהמשקל שלהם זה כמו אלפים של מצוות. למשל, אדם למד שעה תורה, זה 60,000 מצוות. 60,000 מצוות שעה תורה. הנה אני מדבר פה כבר שעה, הרווחתם 60,000 מצוות. יש לך בערך 100-150,000 בחורי ישיבה, כולל ילדים בעולם, שלומדים בסביבות 10 שעות ביום, זה מייצר מיליארדים של מצוות כל יום לעם ישראל. נכון, יש חילונים שעושים ים של עבירות, אבל זה 1, פה, 2, 4, 10, 50, 70, אבל בתורה, בעולם התורה, זה מיוצר במיליארדים. זה מאזן את המצב, למזלנו. ומה הם עושים? שימו לב, השטן על מה הכי הרבה שם דגש? לבטל את הישיבות. שימו לב. המלחמה היא נגד מי? נגד לומדי התורה. נגד לומדי התורה. רק על זה הם שמים דגש. דתי שעובד פחות מפריע להם. לא מפריע להם אחד כזה. דתי חייל לא מפריע להם. מי מפריע להם? זה שמקיים את העולם, שיושב ולומד כל היום תורה. אז אני אומר, בגלל שהם עושים הרבה עבירות, נכון, אבל מצד שני יש לך מסה כזאת של לימודי תורה וארגוני חסד וזיכוי הרבים, אז לעת עתה זה עוד מחזיק אותנו בתמונה. אם חס וחלילה הם יצליחו לבטל את הישיבות וירד במקום 100,000 לומדי תורה, 150,000 ירד נגיד ל-20,000, הקערה תתהפך על פיה ויבוא עלינו שמד, לא עלינו. זה קרה כמה פעמים בהיסטוריה, ראינו. לכן צריכים מאוד מאוד להיזהר. דבר נוסף, יש הרבה אנשים שהם תינוקות שנשבו, הם לא יודעים כלום. אז אין להם דין של רשעים. גדלו בסיביר, מה אתה רוצה? הם גדלו בסיביר, הם לא יודעים מה האמת, מה שקר, מה, הם לא יודעים, חיים כמו בעלי חיים. הם לא נחשבים בחשבון. יש הרבה גויים כאלה גם, גדלו לתוך כל מיני כתות. מה הם יודעים מהחיים שלהם? הם לא יודעים שום דבר. ממשיך הרמב״ם ועושה, ואומר, מי שמתחרט על המצוות שעשה, מתחרט, ואומר בליבו, מה הועלתי בעשייתם, הלוואי ולא עשיתי אותם, הרי זה איבד את כולם, איבד את כל המצוות ברגע. בן אדם יכול להיות 80 שנה דתי, בסוף להגיד, חבל שהייתי דתי או דתייה, מה יצא לי מזה? לא עשיתי כסף, אין לי ילדים, לא התחתנתי, כן התחתנתי, התגרשתי, חולה אני מת צעיר, אני מת הצעירה, מה יצא לי מזה? כל החברים החילונים שלי עשו חיל, הרוויחו כספים, זה, ואני מה יצא לי? אם הייתי יכול או יכולה לחזור אחורה,
הייתי חי את חיי אחרת. בן אדם שאומר כזה דבר, או חושב כזה דבר, 80 שנה מצוות נמחקו לו בשנייה. הלך. הכל הלך. גם מה 20 שנה בישיבה לומד, מיליארדים של מצוות, הכל נמחק. בגלל זה מי שמתחרט על כל העבירות שלו ומתבייש ומקבל לו לחזור עליהם, גם יש מציאות שהוא יאבד את כל העבירות. כמו שאפשר לאבד את כל המצוות, ככה אפשר לאבד את כל העבירות. אם לא היה מציאות כזאת שאתה יכול לאבד את כל המצוות שלך, לא היה מציאות לאבד את כל ה... לא היה כזה דבר תשובה. כל הסיבה שיש כזה דבר תשובה בעולם, זה אך ורק בגלל שהשם עשה איזון. אלה כנגד אלה ברא השם. יש את משה, יש את בלעם. משה עושה ניסים, בלעם עושה ניסים. משה יודע דעת עליון, בלעם יודע דעת עליון. משה מעריצים אותו, בלעם מעריצים אותו. יש נביאים בישראל, יש נביאים בגויים. יש רבנים עושים ניסים, יש עובדי אלילים עושים ניסים. כל מיני מקשפים. כי אם לא, אז איפה תהיה בחירה והתלבטות? אם רק הצדיקים עושים ניסים והרשעים לא עושים כלום, אז מי היה רוצה להיות רשע? מי היה הולך למקשפים? כולם היו באים לרבנים. אומר הרמב״ם, ממשיך ואומר, צדקת הצדיק לא תצילנו ביום רשעו. זה אחד שהיה צדיק ונהיה רשע. כמו שכתוב הנביא יחזקאל, לא תזכרנה לו כל צדקותיו. אחד שהתחרט. כשם ששוקלים זכויות אדם ועוונותיו בשעת מיטתו, כך בכל שנה ושנה שוקלים עוונות כל אחד ואחד מבאי עולם עם זכויותיו. הרמב״ם אומר, יש מצווה ששקולה כמו אלף. יש עבירה ששקולה כמו אלף. לא כל עבירה זה אחד. יש עבירה אחת שהיא נחשבת אחד, יש עבירה שנחשב עשר, יש עבירה שנחשב אלף. חילול השם למשל, זה טונות במשקל. זה דבר נורא. אז חילול השם אחד כזה זה כמו 100 פעמים או 1,000 פעמים שלא עשית נטילת ידיים על המשקל. אולי 100,000 גם, זה רק השם יודע להעריך. לא כל המצוות זהות במשקלם ולא כל העבירות זהות. ביום טוב של ראש השנה, מי שנמצא צדיק נחתם לחיים, מי שנמצא רשע נחתם למיטה, והבינונים תולים אותם עד יום כיפור. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. עם כל הכבוד, הרי החכמים היו חכמים גדולים, נכון? יותר מאיתנו. מה, הם לא ראו שכל מוצא כיפור הרשעים חוגגים, הולכים, עושים לעצמם מופלטות, חוזרים לחלל שבת, מבסוטים, כל מיני, אני יודע מה, נוסעים מטיילים עכשיו בשבת, מעשנים בשבת, חוזרים לגנוב בביזנס. רק אתמול היה כיפור יום חמישי, למחרת הם כבר מחללים שבת. אז אני לא מבין. מה אתה אומר לי פה? שהרשעים נחתמים מיד למוות, והצדיקים נחתמים מיד לחיים, והבוננים עומדים ותלויים 10 ימי תשובה. אבל במציאות זה לא ככה. הרבה מהרשעים חיים אחרי ראש השנה. ראש השנה נגמר יומיים, הם עכשיו למחרת, צום גדליה, הם אוכלים. הם ממשיכים על לשון הרע והגזל. אז מה קרה? הם היו אמורים למות אתמול, לפי מה שכתוב פה בחז"ל וברמב״ם. ומה, החכמים לא ידעו? מה, הם לא רואים כל שנה שהרשעים נשארים? והם לא רואים שיש כמה צדיקים שנפטרו במהלך היום טוב? אז מה כתוב פה? מה חשבתם? שבאמת מדובר פה שעכשיו כל רשע ימות אז ראש השנה 1-80% היה נופלים מתים. ראש השנה שעבר. יש פה כמה? 8 מיליון? 7 מיליון? מתוכם 6 מיליון לא היו צריכים לעבור את ראש השנה, הרי הם חללי שבת הם. אז איך הם חיים? הרי הם עושים עבירות קשות מאוד. לא מדובר פה עכשיו בחיים בעולם הזה, ברור שלא. אלא אומר לך הקדוש ברוך הוא, אם אתה בראש השנה זכאי בדין, אם הייתי לוקח אותך עכשיו מהעולם, היית מקבל חיי נצח. ואם אתה רשע בדין, אם הייתי לוקח אותך עכשיו מן העולם, היית נחתם למוות, לנצח. כל מקום שכתוב בתורה, חיים, הכוונה חיי נצח. אין כזה דבר חיי שעה.
בתורה כל מקום שכתוב, אם תשמעו בקולי, למען תחיו. מה זאת אומרת למען תחיו? ועכשיו אני לא חי? ליברמן לא חי? כל רגע הוא נלחם בבורא עולם. מה, הוא לא חי? מה זה למען תחיו? פה אתה בא עכשיו לליברמן, אומר לו, תשמע, אם תשמור שבת ותאכל כשר, ותפסיק לענות את האברכים בישיבות, ותפסיק להיות נאצי גזען, אז אתה תחיה. אז הוא יפרוץ בצחוק. הוא אומר, תאמין לי, אדון רבי, אני חי הרבה יותר טוב ממך. ככה הוא יגיד, לא, נוסע עם נהג, מיליונים זורמים לו מכל העולם, מבסוט, הקרס שלו דשנה, מה חסר לו? אז מה הוא יגיד לך, מה, אתה מצחיק אותי. אני עדיין לא שמרתי כלום, אוכל טרפות, מייצג 400 אלף גויים שבאו מחבר העמים, וחי טוב מאוד. הרבה יותר טוב ממך, אדון אברך. מה אתה אומר לי למען תחיה? אז מה אתה חושב, שהקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא מדבר? מה אתה חושב? שאם הקדוש ברוך הוא אומר, אם תשמע בקולי, תחיה. משמע, מה אתה עכשיו? מת. זה לא משנה שאתה רץ ומדבר ונושם ובועט. כרגע מבחינה רוחנית אתה נחשב למת, ויש פסוק מפורש על זה בנביא, בנביא יחזקאל. חי השם, אני נשבע בשמי, כי לא אחפוץ במות המת. אני לא חפץ להמית את המת. מה זה, איך אפשר להמית מת? היה צריך להיות, לא אחפוץ במות הרשע. גם זה כתוב באותו עמוד. פעם אחת כתוב לא אחפוץ במות הרשע, ולמטה בדף כתוב לא אחפוץ במות המת. כי אם בשובו מדרכו הרעה וחי, והשיבו וחיו. אני רוצה שתחזרו בתשובה כדי שתחיו. משמע אם לא תחזרו בתשובה, מה אתם? מתים, פסוקים מפורשים. פסוקים מפורשים. אני רוצה לסיים רבותיי, אם יש זמן גם, אם יש שאלות אז ניתן זמן לשאלות. אני רוצה לסיים רק בטעות שהיא מאוד רווחת פה בציבור. מאוד מאוד רווחת. אני רוצה לקרוא לכם עוד כמה הלכות ברמב״ם ובזה נסיים. הועיל ורשות כל אדם נתונה לו, כל אדם יש לו בחירה. ישתדל אדם לעשות תשובה ולהתוודות בפיו מחטאיו ולנעור כפיו מחטאיו כדי שימות והוא בעל תשובה ויזכה לחיי העולם הבא. הכל החשוב ביותר זה ביום המוות באיזה מצב אתה, צדיק או רשע, זה מה שחשוב. לעולם יראה אדם את עצמו כאילו הוא נוטה למות, שמא ימות ונמצא עומד בחטאו. מי אמר לך שתחיה מחר? תעשה עכשיו תשובה, מה אתה מחכה למחר? טוב, לפיכך ישוב מחטאיו מיד ולא יאמר כשאזקין אשוב. כשאני אזקן אני אעשה תשובה, אל תדע כבוד הרע. אני אמכור את העסק, יבוא לישיבה, יישב כל היום, ילמד. שומעים? אל ידמה אדם בעל תשובה שהוא מרוחק ממעלת הצדיקים. אל תגיד, מה, מי אני? תראה, יש לך את הרב עובדיה, יש לך את זה, יש לך את זה, מה אני, מי אני, מה אני? אני כלום, אני זה. בגלל שהוא עשה הרבה עבירות בעבר. אין הדבר כן, אלא אם הוא עשה תשובה, הוא אהוב ונחמד לפני הבורא כאילו לא חטא מעולם. במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. כן? כלומר, מעלתם גדולה ממעלת אלו שלא חטאו. מי שחטא, מי שהיה נרקומן ופרש מהסמים, נחשב הרבה יותר מאחד שאף פעם לא ניסה סמים. יבוא הצדיק ויגיד, למה אני התגברתי על היצר ואף פעם לא ניסיתי סמים? והוא היה 20 שנה נרקומן והפסיק עם הסמים. הוא מגיע ליותר שכר מני? בטח. כי מי שטעם מהחטא ופרש ממנו, זה הרבה יותר קשה מאדם שאף פעם לא טעם. כי ברגע שאתה כבר טועה מהחטא, לא בטוח שתוכל להפסיק כבר. זה סכנה גדולה, אתה לוקח פה סיכון. הרבה נכנסו לזה ומתו מזה, לא יצאו מזה, עד יום מותם, או שנרס להם החיים. לכן מי שכבר הצליח להתגבר ולחזור בתשובה ולהפסיק לחלל שבת ולהפסיק עם כל העבירות שהיה עושה,
ודאי שמעלתו יותר גדולה מאדם שלא נכנס לזה בכלל, אלא מגיל אפס עד יום מותו למד תורה. הוא לא ראה את העולם הזה, הוא לא יודע שיש כזה מקום תל אביב בכלל. הוא כל החיים שלו במקום של תורה וחרדים וצדיקים. הרבה יותר קל לו להיות צדיק, ברור. אבל אדם שחי בזוהמה, ומשם הוא עובד את השם ברמה גבוהה, שכרו הוא פי כמה וכמה. זה פסוקים מפורשים. כל הנביאים כולם ציוו על התשובה, ואין ישראל נגלים אלא בתשובה. שומעים? ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו. ומה עוד כתוב? גדולה תשובה שמקרבת את האדם לשכינה. שנאמר שוב הישראל עד השם אלוקיך, ונאמר ולא שבתם עדיין נאום השם. שמתלונן, למה עוד לא חזרתם? ונאמר, אם תשוב ישראל נאום השם אליי תשוב. כלומר, אם תחזור בתשובה, תדבק בי. התשובה מקרבת את הרחוקים. אמש, שמעו טוב מה אני קורא לכם פה. רק את זה תזכרו מהדרשה, היה שווה לי. שלא תיתנו לאף אחד לעבוד עליכם. יש הרבה שאומרים דברים שונים ממה שכתוב פה, אבל זה הלכה למעשה, זה רמב"ם הלכות תשובה. פרק זין, שמעו מה כתוב כאן. אמש, אתמול, הכוונה לפני שחזר בתשובה, היה זה סנוי לפני המקום. היה סנוי אצל בורא עולם, שונא אותו. משוקץ, מרוחק ותועבה. זאת אומרת, בורא עולם אומר לו, עוף לי מהעיניים, לא רוצה לראות אותך, לא סובל אותך, שונא אותך. תתרחק מפה, אל תתקרב עם הסירחון שלך אליי. והיום, פתאום אמר, די, מספיק עם המשחקים. מהיום והלאה אני שומר שבת. מהיום והלאה אני לוקח פה דיסקים, אני שומע מהבוקר עד הלילה באוטו דרשות במקום שטויות. אין יותר חילולי שבת, מתפטר מהאינטרנט או לכל הפחות שם פילטר. מפסיק להתלבש כמו גוי עם בגדים קרועים וכל מיני קשקושים וקעקועים וקרבולות. מתחיל לעבוד על עצמי. להיראות כיהודי ולהתנהג כיהודי. אומר הרמב״ם, אמש היה זה סנוי לפני המקום, לפני השם. משוקץ ומרוחק ותועבה. והיום הוא אהוב ונחמד וקרוב וידיד. מי יכול להגיד אני ידיד של בורא עולם? בעלי תשובה. אתה ידיד שלי, אהוב אצלי. מה, לפני חודש לא יכולת להסתכל עליי. ברור, היית מחלל שבת, בוגד בי, מורד בי, כפוי טובה. אני נותן לך חמצן, משתמש בזה נגדי. נותן לך כסף, משתמש בזה נגדי. נותן לך בית, עושה שם עבירות נגדי. נותן לך אוטו, עושה שם כל מיני דברים נגדי. הכל נגדי. כסף קונה חזיר וטרפות ואוכל. קונה בגדים של כל מיני עובדי אלילים. משלם 10,000 שקלים לעשות קעקועים. למרות שכתוב בתורה לא תעשה כתובת קעקע בבשרך. מורד בי, מה יהודי בך? תצביע על דבר אחד. תראה לי דבר אחד שהוא יהודי בך. אין לו מה להגיד. אוכל מכל הבלייד, מסתכל על כל הבלייד, מדבר מה שבא לו. לא מתפלל, לא תפילין, לא תלית, לא שבת, לא חגים. אינטרנט מתואב כל היום מול העיניים. ילדים שלא בבתי ספר של כופרים ומלא סוטים שצועדים ערומים במצעדי תועבה פה. שוטפים לילדים שלך את המוח בבתי ספר הטמאים של הרשעים פה. מה יהודי בך? תשובה, כלום. כלום. ואל תיתנו לאף אחד לרמות אתכם, השם אוהב את כולם, אתם יהודים צדיקים. בלבולי מוח, שקרים. אוי להם יום הדין כל אלה שמסלפים. אוי להם מה יקרה להם. הרמב״ם אומר ככה והם עומדים פה ביוטיוב ואומרים הפוך. מה, וואו, מה מחכה להם? מה ההבדל בינם לבין הרפורמים? תגידו לי אתם. הרפורמים אומר אפשר חתן גבר עם גבר. השתנה העולם. ומה אנחנו אומרים? פו, נבלה, תסתלק מפה רשע מרושע. מה ההבדל בינו לבין אחד שבא אומר לאנשים השם אוהב אותך למרות שאתה מחלל שבת, למרות שאתה מוכר סמים לילדים והורג אותם.
מספיק שאתה יהודי, השם אוהב אותך. איפה זה כתוב? הפוך כתוב. כזה דבר לא כתוב באף מקום, זה המצאה שלהם. מה האינטרס של דרשן להגיד לאנשים שאין בהם גרם של יהדות שהשם אוהב אותם? תגידו לי אתם. הרי הם יודעים שהם משקרים. הם למדו תורה לפחות כמוני, אם לא יותר. זה לא שעכשיו אני היחיד שיודע תורה, הם יודעים בדיוק אותו דבר אם לא יותר. אז למה הם עומדים ומשקרים במצח נחושה? למה? למה הם אומרים לאנשים הכי רשעים בכדור הארץ שהם צדיקים? למה הם אומרים שאין כזה דבר גיהנום, למרות שזה מוזכר 133 פעמים בגמרא? ויש מסכת שלמה שמתארת כל דבר ודבר מה קורה שם לרשעים ולמחללי שבת. מה האינטרס שלהם לסלף את התורה? תשובה, פופולריות. אני אביא 500 איש במקום 100. יאהבו אותי. אני אספר קצת בדיחות, סיפורים, יגיד לכולם שאתם צדיקים, יעמדו בתור. לא ילחמו בי, לא ילחלחו עליי, לא יעשו עליי כתבות בעיתונים השמאלנים. לא יגידו שאני מפחיד וקיצוני, יגידו שאני רב נחמד, מודרני, נורמלי, לא פרימיטיבי, חשוך, איראן. יש על מה לדבר איתו, הוא מבין אותנו, הוא גם יחתן אותנו, את איציק ואת אבי. כן, ככה הם עושים באמריקה, הרפורמים. מעמיד שני גברים, הרי אתה מקודש לי בטבעת זו. והטמבל הזה רב רפורמי. מזל טוב. Let me give you ברכת כהנים. אני כהן. תנו לי לברך אתכם. שם תלית על שני הסוטים. ואומר להם, יברכך השם וישמרך. הבנתם עד איפה הטמטום מגיע? אז אני שואל אתכם, מה הם הסיבות? א', פופולריות, ב', כסף, כסף, פי 10 כסף יותר בא. כשאתה בא לרשע, איזה זמר מלא בקעקועים וקרחות וקרבולות, מסומם וסוטה ולא יודע מה, וגם פדופיל אולי, ואתה אומר לו, השם אוהב אותך, אתה נפלא, אתה זה, אתה ככה, אתה משמח אנשים, כל מיני בלבולי מוח. הוא יצא ממנו עם 10,000 שקל מעטפה. אלמים הוא יבוא ויגיד לו, אתה מחטיא הרבים, העונש שלך בשמיים אין לו קץ, ואם לא תפסיק להחטיא את הרבים, אוי לך מה יקרה לך, וחבל, אני אוהב אותך, אני רוצה שתנצל, תתעורר. כמה יהיה לו במעטפה? הלוואי יהיה לו 50 שקל, גם זה לא. למה? כי אנשים טיפשים. מי שמשבח אותם, הם אוהבים אותם. ומי שנותנים להם מוסר ואומרים להם את האמת בפנים, שונאים אותם. נכון או לא? ומה חז"ל אומרים? שנא את המשבחים ואהוב את המוכיחים. מי שמוכיח אותך, אומר לך את האמת בפנים, אתה צריך להעריך אותו. להעריך אותו. ממשיך הרמב״ם, רבותיי, ובזה ממש סיימנו. אומר הרמב״ם, וכן אתה מוצא בלשון הקדוש ברוך הוא שהוא מרחיק את החוטאים, באותה לשון מקרב את השווים, בין יחיד ובין רבים, שנאמר, והיה במקום אשר יאמר להם, לא עמי אתם, אתם לא עם שלי, באותו מקום השם יגיד להם, בני אל חי אתם. שומעים? למה? חזרו בתשובה, הכל תלוי בהם. כמה מעולה מעלת התשובה. שמעו, טוב, אין דבר יותר גדול מזה, רבותיי. אין. זה עד, מגיע עד כיסא הכבוד שהוא ברקיע השביעי. אפילו התורה לא מגיעה עד לשם. שמשה עלה, יש לי דרשה שלמה, עשיתי לפני שבוע אותה, היא עלתה ליוטיוב. שבעה רקיעים. מה משה מצא בכל רקיע ורקיע? ברקיע הכי גבוה, ששם כיסא הכבוד, המלאכים מדברים על מעלת התשובה.
מעל הכל, מעל התורה, מעל הבריאה, מעל הכל. אומר לך הרמב״ם, כמה מעולה מעלת התשובה, אמש היה זה מובדל מהשם. מובדל. מהשם אלוקי ישראל, שנאמר, אבונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוהיכם. האבונות שלכם זה מחיצה ביני לבינכם. מחיצה. צועק ואינו נענה. יש לו ילד חולה לו עלינו, למסכן הזה, למחלל שבת. צועק בבית חולים, בוכה, אנא השם הושיע נא, לא נענה. מדבר לקיר, אין. צועק ואינו נענה, שנאמר כי תרבו תפילה ואיני שומע. עושה מצוות, טורפים אותם בפניו. עוף לי מהעיניים, אתה והמצוות שלך. סע לי מהעיניים, לא רוצה לראות אותך. שומעים? תשמעו טוב, אני קורא לכם רמב״ם, שלא תגידו אני אמרתי. אם הרמב״ם לא מוצא חן בעיניכם, אז אין על מה לדבר. זה גדול הפוסקים, ככה דנים אותנו בשמיים. עושה מצוות, טורפים אותם בפניו, כמו שטורפים את הקלפים, מערבבים אותם, לך. שנאמר, מי ביקש זאת מאיתכם רמוס חצריי? והיום, עכשיו שחזר בתשובה, הוא מדובק בשכינה. איזה תפנית 180 מעלות. שנאמר, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. צועק ונענה מיד. רק דקה הוא צועק להשם, מיד ישועת השם כהרף עין. שנאמר, והיה טרם יקראו ואני אענה. עושה מצוות ומקבלים אותם בנחת ושמחה. לא מעיפים לו את זה בפרצוף, אוף. מקבלים אותם בשמחה. שנאמר, כי כבר רצה אלוקים את מעשיך. ולא עוד, לא רק זה, ולא עוד, אלא שמתאבים להם, השמיים, השם והמלאכים, נו נו, מתי המצווה הבאה שלו? מתי השיעור הבא שלו? מתי הצדקה הבאה שלו וכו'. עושה מצוות ומקבלים אותם בנחת ושמחה, מתאבים להם, שנאמר וערבה להשם מנחת יהודה וירושלים כי ימי עולם וכשנים קדמוניות. בעלי תשובה דרכם להיות שפלים וענבים ביותר. תוריד את האגו שלך. תבטל את החוצפה, את העזות מצח. תפסיק כבר לחשוב שאתה בעל הבית של העולם. תבין שאתה כלום. תבין שאתה כלום. מה שיש לך זה הכל ממני. כל נשימה שלך זה חסד. ושום דבר לא מגיע לך. ברגע שהגעת להכרה הזאת, מצבך טוב מאוד. אני כלום, אנוכי אפר ואפר. ואנחנו מה? אנוכי תולעת ולא איש. זה אמרו גדולי האומה, דוד, משה, אברהם. גדולי האומה, משה ואהרון. אם חרפו אותו הכסילים במעשיהם הראשונים, אמרו להם, אמש היית עושה כך וכך, מעניית לי צנועה, פנאטית. ממתי את ככה? למה את נותנת לאנשים לשטוף לך את המוח? למה את נראית כמו סבתא יחנה? מה זה הכיסוי ראש הזה? מה זה השמלות האלה? תגידו לי, אני אשאל אתכם, שכלב נובח עליך ברחוב, אתה נפגע ממנו? או שאתה מחייך? למה אתה מחייך? הכלב רוצה להרוג אותך. תראה איך הוא נובח עליך. הוא כלב, מה הוא מבין? הוא לא בר דעת. אנשים שלא קשורים להשם יותר גרועים מבעלי חיים. אין להם דעת. אין בהם דעת. כתוב מי שאין בו דעת, אסור לרחם עליו. בוודאי לא להקשיב לשטויות שהוא מדבר. מה אומר? אמש היית עושה כך וכך. אל ירגישו להם. הכוונה לא יתרגשו מהם. אלא שומעים ושמחים. ויודעים שזה זכות להם. תראה איך הרשעים מדברים. כואב להם שנהייתי צדיקה. איזה יופי. זה החותם מאת השם. שאתה באמת מצוין. כי אם הרשעים משבחים אותך, אתה ודאי לא צדיק. אבל אם הרשעים יורדים עליך ועושים ממך צחוק ותיאטרון בובות ומחכים אותך וקוראים לך שמות, סימן שאתה ברמה גבוהה מאוד בשמיים. זה הניסיון.
שכל זמן שהם בושים ממעשיהם שעברו ונחלמים מהם, זכותם מרובה ומעלתם מתגדלת. וחטא גמור הוא לומר לבעל תשובה זכור מעשיך הראשונים, או לביישו. שומעים? שנאמר ולא תונו איש את עמיתו. הכוונה הונאת דברים. יש הונאת ממון ויש הונאת דברים. הונאה זה לצער מישהו. שגונבים ממישהו כסף הוא מצטער, שמרמים אותו בביזנס הוא מצטער, שמלווים ממנו ולא מחזירים הוא מצטער, שמעליבים אותו במילים הוא מצטער עוד יותר. במיוחד אם זה יתום או אלמנה או גר צדק, שאין להם גם אף אחד חוץ מהשם. הם עוזבים את העם שהם היו בו, באים לעם ישראל, הם לא מכירים את השפה, הם מתחילים מאפס. לא סתם כתוב לא לצער גר יתום. לא כתוב גר ויתום. גר יתום, כי כל הגרים דינם כיתומים. כי ברגע שהם מתגיירים, זה כמו שהם נולדו היום. מתעברת בהם נשמה יהודית. וההורים שלהם כבר לא הורים שלהם. גם לא האחים. גם העם שהם באו ממנו לא קשור אליהם יותר. הם לבד בעולמם והשם הוא שומר עליהם. ולכן מי שמתעסק איתם, אוי לא, מה הקדוש ברוך הוא יעשה לו? אחר כך הקדוש ברוך הוא עוזר להם והם מתחתנים ונהיה להם ילדים יהודים. לאט לאט הם נכנסים לעניינים. אבל עד שזה קורה, יש להם הרבה הרבה ניסיונות. אני רוצה לברך כל אחד ואחד מכם, בעזרת השם, שנזכה לעשות תשובה בשבועיים שנותרו, להיכנס ליום הדין עם זכויות, להתנתק מכל השטויות האלה, מהוויכוחים על החיסונים, מספיק כבר לדבר על השטויות האלה. אתה רוצה לשמוע בכל גדולי הדור, תעשה. אתה לא רוצה, תשתוק לפחות. אל תסית נגד ואל תביע את דעתך, אף אחד לא מעניין אותו מה דעתך, אתה לא הרמב״ם עם כל הכבוד לך. תשאיר את הוויכוחים לגדולי הרבנים. זה לא עליך עכשיו להציל את אמריקה, לגלות את אמריקה. תשאיר את זה למומחים ולרבנים שהם ידונו בזה. עזוב אותך מזה, צא מזה, תתמקד בדברים החשובים. תתמקד בתורה וביראת שמיים. בעוד שבוע יש פה סמינר של ארגון ערכים, זה לאנשים ששואפים יותר אתגרים. יהיו שם 5 דרשנים קליברים אחד אחד ברוך השם. במפגש ידונו הנושאים אמונה ומדע, זהות יהודית, אהבה וזוגיות, גוף ונשמה, עם ישראל, גורל וייעוד, גלגול נשמות ואחרית הימים. זה מתחיל מיום 5 עד מוצאי שבת, לא מחר, בעוד שבוע, שבת שבעוד שבוע במלון בלי טבריה. בסדר? אז יש פה רבותיי אלונים ויש פה שליח מטעם ארגון ערכים שהוא מחלק פה את הפליירים האלה. מחר בעזרת השם לי ולרב זמיר כהן ולרב סניר גואטה והרב ליאור סימחי, יש לנו סמינר בירושלים מחר, וזה מסיים את המסע הזה של החודש הזה פה בארץ. ונראה עכשיו מה יהיה. מה יהיה בעוד שבועיים עם הקורונה, מה ייגזר עלינו, איזה שנה מחכה לנו, זה הכל תלוי בנו. עוד שבועיים לעטות את הקערה לצד החיובי, בעזרת השם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, השיעור הזה היה לעילוי נשמעת? אלי? אלי או אליהו? אלי שיליאן בן? תאוס. תאוס. רוח אדוני תניחנו בגן עדן, הם ושאר בני ישראל השוכבים, עמו בכלל הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות